אמהות על גלגלים זה לא רק בשביל אמהות שיש להם תינוקות קטנות, קטנות או קטנים. זה גם בשביל ילדים שהם גדולים יותר, שהם ערנים בתוך השיעור. ככה הם יכולים להצטרף, ככה הם יכולים לחייך ולצחוק וגם ללמוד, לשיר. אנחנו סופרים מאחד לעשר, מלמדים אותם באותו רגע שאנחנו עושים כושר ביחד. אז אני רוצה שתראו דוגמה ותבינו שאפשר לבוא עם ילדים שהם כבר מגיל 8 חודשים עד שנתיים, שהם יושבים בעגלה, הם רוצים להצטרף, הם רוצים לראות, הם רוצים ליהנות איתך בזמן שאת חוזרת לכושר. ונמשיך, יאללה, הם אוהבים את זה. אתה אוהב את זה?